ושוב אתם יוצאים איתנו לטייל. הפעם טיול יפה ומיוחד, טיול ג'יפים אל ממלכת מוסטנג. מוסטנג הוא אזור מבודד, מרוחק ויפהפה, הנמצא בנפאל, בלב הרי ההימלאיה הגבוהים, על גבול נפאל טיבט. זוהי ממלכה קטנה שהסתפחה לנפאל, ועד שנת 2008 שלט בה מלך עצמאי. רוב תושבי מוסטנג הם בודהיסטים מהזרם הטיבטי. השפה, התרבות והמסורת הושפעו אף הם מטיבט הסמוכה. כך שהמקום מזכיר מאוד את טיבט. את הטיול נתחיל במפנה הדרומי של ההימלאיה. המון מים, המון צמחייה ירוקה, הרים גבוהים ופסגות מושלגות. הטבע במיטבו. בדרך נעבור כפרים קטנים, חלקות שדה מעובדות, חקלאים קוצרים חיטה בידיים, כאילו יצאו הרגע ממגילת רות לפני אלפי שנים. אין מיכון בנפאל, כל העבודות נעשות בידיים. נטל העבודה בשדה ובבית נופל על כתפי אנשים. כך זה מתנהל כבר אלפי שנים. אנו נוסעים בג'יפים לאורך ערוץ הקלי גנדקי, הערוץ העמוק ביותר בעולם. גשרים תלויים נמתחים מצד לצד. בהמשך הדרך נעבור גם אנחנו את הערוץ בעזרת גשר יפה כזה. זוכרים את שירן של רחל שפירה וגלי אתרי על נפאל הרחוקה? אולי רחל התכוונה למנזר הזה? אולי. כמעט בכל כפר במוסטנג יש מנזר בודהיסטי. מדי פעם ניכנס אל מנזר כזה בכדי לראות וללמוד על חיי הנזירים ופרחי הנזירים. ילדים קטנים שהמשפחות המקומיות שלחו אל המנזר בכדי שילמדו ויהפכו לנזירים בבגרותם. זהו זה, עברנו למפנה הצפוני של ההימלאיה, אל האזור המכונה אפר מוסטנג. אפשר להבחין בשינוי הדרמטי של הטופוגרפיה. עברנו מאזור מוריק עם המון צמחייה ומים, אל אזור מדברי, צחיח ומקסים. פסגת הנילגרי הלבנה בגובה 7,061 מטר מעל פני הים ופסגות גבוהות מושלגות נוספות מאזור הנפורנה צופות עלינו מגבוה. אט-אט נטפס עם הג'יפים שלנו למעלה למעלה, על דרך שנפרצה לכלי רכב אך לפני מספר חודשים מועט, והנוף מדהים. במקומות שקשה לג'יפים לנסוע, נרד מהג'יפים, הן לחילוץ עצמות והן בכדי להקל על הג'יפים. הטבע במיטבו. נשארים עם הליים סועדים מפגר סוס.
בדרך אל בירת מוסטנג, לומנטנג, נעבור דרך כפרים קטנטנים ונוכל להתרשם משגרת החיים בכפר. בעבר הרחוק שימשה הדרך הזו שאנו נוסעים בה להעברת סחורות ובעיקר מלח מטיבט להודו. הסחורות הועברו בעזרת שיירות חמורים ופרדות, ממש כפי שאתם רואים עכשיו. עוד מעבר הרים אחד, ואנחנו כבר רואים את לומנטנג, עיר הבירה של מוסטנג. זהו זה, אלו הם כבר הפרברים של לומנטנג. את הטיולים שלנו אנו מכוונים כך שנגיע לפסטיבל טיג'י המתקיים אחת לשנה ונמשך שלושה ימים. והנה הפסטיבל מתחיל. הטנקה הגדולה, ציור בד גדול, מצויר ומאותר, נפרס מעל רחבת הפסטיבל וכל תושבי העיר מגיעים להשתתף ולחגוג את הפסטיבל. कहिले पर सुरु भयो आज बरो हिजोले भोलि लास्ट मैले त खासै כל משתתפי הפסטיבל הם נזירים, הלבושים תלבושות צבעוניות, מסכות, מנגנים בחצוצרות גדולות, תופים ומצלתיים. מסביב יושבים התושבים המקומיים, וגם אנחנו, התיירים. פסטיבל טיג'י, או בעברית פסטיבל מגרשי השדים, מבוסס על אגדה מקומית המספרת על שד רשע ומרושע שהביא בצורת ורעב על עמק מוסטנג. דוג'ה ג'ונו, בנו של השד הנורא, יצא למלחמה נגד אביו בכדי להציל את תושבי הממלכה, וכמובן שגם הצליח. את הפסטיבל חוגגים במשך שלושה ימים בבירת מוסטנג, לומנטנג. אלו הם השדים כמובן. לכל ריקוד בריקוד ולכל תחפושת ומסכה יש משמעות מסוימת. בין קטע לקטע דואגים לבדר ולהצחיק את הקהל ובעיקר את הילדים. כאן יושבים מכובדי העיר, וביניהם מלך מוסטנג בכבודו ובעצמו.
המלך. אלו הם מגיני הבודהיזם, אפשר להבחין בהם בעיקר לפי צבעי הבודהיזם, אדום, כחול, לבן, ירוק וצהוב, כל צבע מסמל יסוד שונה. ושוב השדים הנוראים. שדים ורוחות. בבודהיזם הטיבטי יש המון שדים ורוחות שאומצו מדת הבון העתיקה שרווחה באזור לפני הגעת הבודהיזם. זוכרים את האגדה שסיפרנו לכם אודות מוסטנג? על השד האכזר והרעב הגדול שהיה במוסטנג? השלדים האלה מייצגים את תושבי מוסטנג בתקופת הרעב הגדולה. הפסטיבל מתקיים בדרך כלל בשעות אחר הצהריים. בבקרים יצאנו עם הג'יפים שלנו לטייל סביב לומנטנג, בירת מוסטנג. את המשך הפסטיבל והמשך הטיול תוכלו לראות איתנו בחלק ב' של הסרט. להתראות וצפייה מהנה.